אברום ידידי, יש משהו יותר חשוב מרווחת הפרט ואושרו? לא. לא, זה הדבר החשוב ביותר. רווחת הפרט, חניון הפרט, תנועת הפרט, עוצמת הפרט, חסינות הפרט, חוסן הפרט, דמיון הפרט, רצון הפרט, שפיות הפרט. כל חירות, כל זכות, לפי כל מצב, כל תנוחה שמאפשר, מין כמו זרועה ביוני, זרועה דיגיטלי, מכני, שמעצים את הזרועה שפותח, שמאפשר לך להחזיק או להרים משהו כבד, זה מה שאנחנו צריכים בשביל הדמיון שלנו, לאפשר ליצירה והמיזוג של הדמיונות שלנו, היצירה האישית שלנו, ולהשתמש בכלים מתקדמים, משולבים, ותוכנה שהיא בנויה כדי להיות ידידותי עם הדבר הזה. אז לשאלתך. אברום, במשך כל ההיסטוריה תמיד דיברו על רעיונות גדולים גדולים גדולים. איך אנחנו עכשיו מורידים לקרקע מציאות ויוצרים בפועל עם הטכנולוגיה העכשווית היום את רווחת הפרט ואושרו? קודם כל, הכל עניין של זמנים וקצב וכרונולוגיה ולהיכנס לקצב. אנחנו, מה שטרגי לעיניי בהתנהלות המדינה כיום, שהקצב עם ה אזרחים היא לא טובה, היא פוגע, המדינה, זרועות המדינה פוגעים בפרט, לא שהם רוצים לפגוע בפרט, בגלל שהתיאום עם הפרט היא לא מתואמת, הם משתמשים בכלים לא מכוונים. הדוגמה שאני חושב שאם עובדי מדינה היו משתמשים באפליקציה, ברשימת וואטסאפ עם הקליינטים שלהם בצורה ישירה, במקום לעשות כל מיני תחנות ביניים, אז זה היה קשר ישיר. אבל באמת אנחנו לא צריכים עובדי מדינה, הכל זה יעשה על ידי האלגוריתמות בהמשך, וכל העשרות אלפי עובדי מדינה יצטרכו להיות מתכנתי תוכנה שההצעות שלהם ניתנים על ידי הפרט, על ידי הצטברות של מידע, מה אנשים רוצים ואיזה כלים יכולים להביא להם את הדברים האלה. וגם בהמשך אנחנו נקבל עצה מן עמוד ענן, עמוד אש, מה המצב, אנחנו נקבל פרספקטיבה על עצמנו יותר אפילו כמו מלוויינים. אנחנו מסתכלים על עצמנו מלמעלה, אנחנו נוכל להסתכל על המידע שלנו והשימוש והיצירתיות שלנו עם אנשים כביכול מלמעלה, ולקבל הרבה תובנות על עצמנו. וזה הכל הולך לקרות מאוד מהר, זה כבר קורה. מי שעושה זאת, מי שמתארגן לעשות זאת, הם החברות הגדולות שהם מרוויחים על הפרט, ואין מי להגן על הפרט, וצריך את המדינה ואת הארגון שבנינו משך אלפי שנים, של השבטים, של הקשרים שלנו, של המשפט, שישלח החוצה ושיאפשר לנו לבנות מהמצב הקיים את המערכת הכי מטיבה לנו לרווחת הפרט. אז אני חושב שזה מתגלם במה שנקרא מגילת זכויות הפרט, כל הרשימה של הדברים, ושהזכויות לא מצטמצמות, אלא הזכויות מתרחבות בהתאם לנסיבות אישיות של כל אדם. ואני חושב שאנחנו יכולים לבנות מערכות לא מורכבות במיוחד כדי להשיג את זה. אני חושב שזה יותר זול מחברה ממוצעת בשוק עכשיו, ואם המדינה היה נרתמת למשימה הזאת, אנחנו היינו יכולים להביא בשורה מצוינת לעמו בישראל ולכל העולם.